פרשת שלח לך תשפ"ג, לשמירת העושים למען עם ישראל, הרבנים ואנשי הציבור ובני משפחותיהם, ולהבדיל לעילוי נשמות הנופלים על משמר ארצנו מכוחות הביטחון בארץ ובחו"ל, השם ייקום דמם. תקציר פרשת שלח לך. שליחת המרגלים, איש אחד למטה לחקור את הארץ ויושביה, כולל הבאת דגימה של פרי הארץ. כל זה לוקח ל12 אנשים 40 יום, ואשכול ענבים גדול אחד. 10 מרגלים אומרים אמת, אבל מתמקדים רק בחלקה, מוציאים דיבת הארץ רעה. כלב ויהושע מגינים ומגנים בתקיפות, אבל זה לא עובד. העם נרתע, ולמרות שכבר יצאו מאזור הנוחות שלהם כבר מזמן, רוצה לחזור אל המוכר והלא טוב מצרים. משה רבנו מקבל הצעה להפוך לאבי אומה חדשה במקום העם הזה, ולמרות כל התלונות והחיים הקשים שעשו לו, זוכרים פרשה קודמת, בעלותך, לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה. מנהיג טוב חושב על אחרים ולא על עצמו. הוא מציג חשש ריאלי לחילול שם השם בעולם. הוא מבקש מחילה עבור עם ישראל, למרות הבעיות. השם סולח ברוך השם. אבל נגזרת גזירה שכל הדור הזה מבין 20 שנה ומעלה לא ייכנס לארץ חוץ מכלב, יהושע, יום לשנה, 40 יום, 40 שנה. תזכורת יומיומית, למה זה קרה? המתאבל על הבשורה ומנסה להראות שהם לא מפחדים להיכנס לארץ ולהילחם, נלחמים ללא רשות ומוכים על ידי עמלקים ועוזריהם. שינוי נושא, בבואם לארץ ישראל, מה יקריבו ואיך? מצוות תרומת הפרשת חלה, קורבן שגיגת ציבור ויחיד, אדם שמתחצף כלפי שמיים חייב כרת, סיפור המקושש עצים בשבת שהוצא להורג בסקילה מחוץ למחנה, וסיום טוב, פרשת ציצית שלפחות 3 פעמים ביום, ולמי שיש טלית קטן עוד יותר, מזכירה לנו את כלל המצוות, יציאת מצרים, ושהשם הוא אלוקנו. נקודה למחשבה, האם תוכלו למצוא משהו טוב שיצא מחטא המרגלים? תשובה אחת בסוף. פתגם מהפרשה, הלא נעלה וירשנו אותה, וגם טובה הארץ מאוד מאוד. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. א', בעידן המקלדת היורה במהירות כמה חשוב לחשוב ולראות את החיובי ולא להוציא דיבה, אפילו אם יש בה אמת, בטח על אדם ואפילו על דומם כמו קרקע. מחיר הדיבה הרע עבור כלל עם ישראל עיכוב 40 שנה במדבר. ב', באנו אל הארץ אשר שלחתנו, מצוות ליווי כמה היא חשובה. משה ליווה את המרגלים בצאתם, זכות זו עמדה להם לבוא אל הארץ בשלום. כמה פסיעות יחד עושות את כל ההבדל. לבו את האורחים שלכם בצאתם מביתכם. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון. ויקרא משה להושע בן נון יהושע. בעבר כך היה נהוג לקבל תפקיד יחד עם שינוי שם. כך היה אצל יוסף הצדיק, כשמונה למשנה למלך מצרים, צופנת פענח. דניאל הנביא, נביא הקץ האחרון והגאולה השלמה, כשמונה לרב החרטומים של נבוכדנצר, השני מלך בבל, נקרא בלשצר. וגם כאן ליהושע. כך כותב הרשב"ם. מדוע נקרא דווקא כך? אומר רבנו עובדיה ספורנו, קרא לו כך לכבוד ולהתפלל עליו שיהיה נושע ושיושיע אחרים. טיפ שני, למקום ההוא קרא נחל אשכול. הרב הכלי יקר אומר שאשכול מהגפן הצומחת בהרים שטופי שמש טוב יותר מאשכול בגפן הגדלה במקומות נמוכים כמו נחל ועמק. המרגלים לקחו אשכול מן הנחל בעמק, ואף על פי כן הוא היה גדול ומעולה וקל וחומר לאשכולות מההרים. זה שצריך עין טובה שרואה את הטוב, כבר אמרו בפרקי אבות. נקודה למחשבה, תשובה, מה יצא טוב מחטא המרגלים? אומר הרב אור החיים הקדוש שיצא מזה גם טוב. איך? משה רבנו הוסיף להנהיג את עם ישראל עוד 40 שנה. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות מעם ישראל.